נחל הקישון, מנחלי החוף החשובים בישראל, נצרב בתודעה כנחל מזוהם ומסוכן אשר הפך בעבר לתעלת שפכים פתוחה. במורד הנחל הצטברה שכבה של קרקעית מזוהמת, שבה הזיהום התעשייתי נספח לסחף שהגיע מהאגן כולו. כך נוצרה חסימה שהגדילה את סכנת השיטפונות במפרץ חיפה. אסון סביבתי ופגיעה במאות אלפי בני אדם היו רק עניין של זמן. כחלק מיישום תוכנית אב לניקוז מפרץ חיפה והקריות, הובילו רשות ניקוז ונחלים קישון והמשרד להגנת הסביבה תכנון וביצוע פרויקט לאומי פורץ דרך, העמקה ושיקום של קרקעית הקישון. בשנת 2011 החלה רשות הניקוז בביצוע הפרויקט בהיקף תקציבי של 220 מיליון שקל. העבודות כללו חפירה של קרקעית הנחל המזוהמת ושיקומה בתהליך ביולוגי ראשון מסוגו, שבמהלכו אכלו חיידקים את הדלקים והשמנים שנספגו אל הקרקעית. בסופו של תהליך השיקום שערך מספר שנים, נערמו בשטח הפרויקט כ-450,000 קוב של קרקע נקייה, אשר מהווה כיום את תשתית פארק גבעות נפתול הקישון. בשנים האחרונות גייסו רשות ניקוז ונחלים קישון ועיריית חיפה תקציב מהקרן לשמירה על שטחים פתוחים לשם ביצוע תשתית לפיתוח פארק גבעות נפתול הקישון. תשתית זו כבר קיימת וניתן לראותה בשטח. הפארק יהווה חלק משרשרת הפארקים לאורך הקישון, שישמשו כריאה ירוקה גדולה וחשובה עבור מטרופולין חיפה. צורתו של הנפתול אינה מקרית, היא מהווה פתרון אקולוגי והידרולוגי המאפשר לנחל צורה טבעית לשם יצירת בתי גידול איכותיים עבור מגוון בעלי חיים וצמחים. צמחי מלאכת החוף הנדירים אשר התפתחו בגדות הנפתול מעידים על הצלחת שיקום הנחל והפוטנציאל הטמון בהמשך מפעל השיקום. פארק גבעות הנפתול נמצא על אי בגודל של כ-200 דונם. זהו פארק הטבע הראשון בישראל שישכון על אי בסדר גודל שכזה. על גבעותיו של הנפתול מתוכננים לקום אזורי פיקניק ומשחק, אזור צפרות, שבילי אופניים, תצפיות, אמפיתיאטרון ומרכז מבקרים שיספר וינציח את סיפור הזיהום והשיקום של אחד הפרויקטים הסביבתיים הגדולים שבוצעו אי פעם במדינת ישראל. פרויקט פארק גבעות הנפתול, אשר ישתלב בעתיד כחלק מתוכנית שער המפרץ, יאפשר למשוך אל האזור כולו אוכלוסיות צעירות. ממקום ששמו של הקישון התחבר לזיהום, לנקודה שחורה במרחב חיפה, הפכנו את המקום לאבן הפינה, ליצירת רצף של פארקים, לחיבור לתוכניות הגדולות של חדשנות המפרץ. פארק גבעות הנפתול ישמש לפעילות של פנאי ונופש לרווחת כל תושבי האזור.